שמאל. מה עכשיו? מה הלכת לה את כל הערים? אחי, צלמי אותה. תקלי רגע לי, אם היום רוצה לשלוח לסבתא תחל, תחי צעירה בצד, תעמדי. רגע, אם אני אשלח לסבתא, איזה תמונה. יאללה, מה עם השמאל? שמאל, שמאל, ימין, שמאל. שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל, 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 ימין, שמאל. בטיטי. בטיטי. רגע.